שלום, קהל צדוק מאתר גאדג'טי, מתערוכת MWC 2014, אנחנו בביתן LG, וכאן עם אבישי פריז. אהלן, שלום. מה שלומך? לא רע. איך התערוכה בינתיים? עייפים אך מרוצים, השקנו כאן חמישה מכשירים חדשים בעצם, את סדרת ה-L3 החדשה, מכשירים לואו מיטר לקהל הרחב. הצגנו כאן בפעם הראשונה את ה-G Pro 2, שזה בעצם מכשיר פאבלט עם מסך מאוד מאוד גדול, 5.9 אינץ', פול HD, מצלמה מאוד מאוד חזקה של 4K עם הרבה מאוד פיצ'רים ותכונות, ואת ה-G2 מיני, בעצם האח הקטן ל-G2 המוצלח, עם מסך יותר קטן של 4.7, מעבד עדיין 4 ליבות, תמיכה ב-LTE, וכל המכשירים האלה כאן אחרי שהם מוצגים פעם הראשונה, עכשיו עובדים עליהם בארץ כדי להביא אותם כמה שיותר מהר לישראל. אוקיי, אז הרמת לנו להנחתה. כמה שיותר מהר, מה זה כמה שיותר מהר? בוא נתחיל מהפרו וה-G2 מיני, כי נראה לי שהם הכי מעניינים את הקהל שלנו. אוקיי, בוא נתחיל מהסדר של הלוחות זמנים. אני לא אריב איתך. אוקיי, סדרת ה-L3 אמורה להגיע לקראת סוף מרץ, ה-L90, L70, L40, במהלך חודש אפריל ה-G2 מיני וה-G Pro 2 לקראת סוף אפריל. זה נכון לעכשיו הלוחות זמנים. אוקיי, ושדרוגים לדגמים הקיימים, ראינו פה הרבה פיצ'רים חדשים. האם ה-G2 יראה חלק מהם, או בכלל הסדרת ה-L שיש גם? נכון. הסדרת ה-L2, בעצם ה-L5-2, L7-2, L3-2, במהלך השבועיים הקרובים אנחנו מתכננים להשיק עדכון גרסה עדיין על הג'לי בין, שיוסיף לכולם את הנוקון, שזה בעצם בלחיצת כפתור נקישה כפולה, פותח וסוגר את המכשיר. זה בעצם מגיע לשוק הנמוך. נכון, לשוק הנמוך, כולם יוכלו ליהנות מהפיצ'ר הזה. ה-G2 אנחנו מתכננים לשחרר את גרסת הקיטקאט, גרסת ה-4-4, לקראת אזור אמצע מרץ, שזה ממש בעוד כשבועיים. אוקיי, ואמרנו הנוקוד שראינו ב-G Pro 2, הוא יישאר ב-G Pro 2. נכון, הנוקוד, שזה בעצם שילוב של נקישה יחד עם קוד, יהיה ב-G Pro 2 בסדרת ה-L3, גם למכשירים היותר נמוכים, אבל החדשים בלבד, והלאה, לא למדגמים הקודמים. אוקיי, אז תודה רבה, אבישי. תודה לכם. מאוד נהננו. תצוגה יפה. סבא.